ב-2:30 אתה חייב לבוא אלינו הביתה. אחר כך אני לא יודע, אשתי ניגשה אליי, מישהי ניגשה אליי, אומרת לי, תשמע, הרבנית רוצה ב-2:30, אתה חייב להיות אצלהם בבית. איזה רבנית? אשתו של הרב יוסי. עכשיו אני אומר, יו, אמצע פורים, אני נמצא אצל אמיר אלישר, וזה, 2:30, ב-10:11 אני כבר לא רואה על העיניים. מה זה, שתינו שם? הגיע 2:30, אז אני בא לאמיר, אני אומר לו, תשמע, אל תכעס עליי, אבל הרב יוסי רוצה שאני אלך אליו עכשיו, אני חייב להיות שם. זה רב, אישיות. אז הוא אומר לי, אם הרב יוסי אמר לך שאתה צריך להיות אצלו ב-2:30, תיגש לשם. מה, בלילה? לא, לא בצהריים. זה יום שישי, זה יום שישי בצהריים. זה עוד לא אחרי, זה בפורים. בקיצור, אני בא, אני נכנס בפנים, אני מתיישב, הרב יוסי יושב פה, אני יושב פה, לידי יושב בן אדם, ולידו אישה, והאישה מחזיקה תינוק, והרב יוסי אומר לאישה, דברך אותה, ואז הוא אומר לה, הברכות שלו מתקבלות. תשמעי מה אומר לך. עכשיו אני מסתכל עליה, היא מחזיקה תינוקת. ואני לא יודע, לא ידעתי מה הולך איתי. אני אומר לה, מה, את רוצה להתחתן? אז היא אומרת... כי לא היה כיסוי ראש. אז היא... לא, תקשיבי רגע. אז היא מחזיקה את התינוקת, אז היא אומרת לי, אתה לא רואה, יש לי תינוקת וזה בא לי לידי. אז הרב יוסי אומר לה, את בלי כיסוי ראש. אז הוא חושב שאת לא נשואה. בקיצור, אני אומר לה, מה, את בלי כיסוי ראש. אז כן, אני שומע מה הרב אומר. אני לא יודע מה הולך איתי. אבל מה אני אומר לה? אמרתי לה, תשמעי, זה סיפור. אמרתי לה, בלוס אנג'לס... רחל אימנו, תשבי רגע, את רוצה להתוועד או את רוצה לאכול צ'יפסים? רוצה גם וגם. תשמעי, בקיצור, אתה שומע? אז אני אומר לה ככה, תשמעי טוב. אני אומר לבחורה הזאת. כשאני התחתנתי, אז הכיפה לא היה לי כל הזמן על הראש. הייתי מכניס אותה לכיס, הייתי הולך למסעדה וזה שם את הכיפה על הראש. עכשיו התחתנתי, אשתי ישר שמה פאה. אבא שלי, זיכרונו לברכה, היה מאוד חולה. ואז אמרנו, אחרי החתונה, אנחנו ניסע, נתחתנתי בלוס אנג'לס, ניסע הביתה. אנחנו נוסעים במטוס, איך שאנחנו במטוס, אז אשתי אומרת לי, תשמע, אני מחסה כבר את הראש, ואתה אפילו כיפה לא שם. איך זה ייראה שנבוא ככה להורים? אז אמרתי לה, או, עכשיו תנאים חדשים. אז היא אמרה לי, אז אני מורידה את הכיסוי ראש. אמרתי לה, טוב, תשים מה שאת רוצה. היא נרדמה בטיסה. כשהיא נרדמה בטיסה, פתאום היא נותנת צעקה, וואו! היא חלמה איזה חלום. והסטיוארט, דיילים רצים, ואני תופס אותה, אני רואה כולה מזיע, אני אומר לה, מה קרה? היא ראתה את הרייץ, היא ראתה את הרבי הקודם בחלון, עושה לה עם האצבע, you do not take the shade off, את לא יכולה להוריד את הכיסוי. ואני כל כך ניבלתי, ככה שמתי כיפה. עכשיו אני מספר לה את זה, ואני אומר לה, הרבי אמר שכל העושר וכל השלום בית, וכל מה שאת רוצה שיהיה לך, אם את רוצה חיים טובים, אז אל תפחדי. תעשי את זה. ואני לא יודע כבר מה אמרתי לה גם. באמת, אני לא יודע מה אמרתי לה. אבל כל רגע אנחנו רוקדים, אני מוצא אותי רוקד, היא מסתכלת ככה, ואני אומר לה, שמה פאה או לא שמה פאה? אני אומר לה ככה, כל רגע אני יוצר לידה, בסוף אני אומר לה, אם את קונה פאה, תקני פאה של אשתי, זה הרבה כסף, אבל אני קונה לך פאה. טוב, הלכתי. חזרה, תאמין לי, איבדתי את ההכרה. מה זה איבדתי את ההכרה? אני לא זוכר מתי חזרתי לבית חזרה. לא זוכר, תראה יום שישי בערב, אתה מתפלל גם. התפללנו, אחר כך עשינו נטילת ידיים. לא זוכר כלום. אני רק זוכר שאשתי עירה אותי בשולחן, נרדמתי, אשתי עירה אותי, אמרה לי, בוא, לך לישון, אתה... זה מה שאני זוכר. בקיצור, לפני שבועיים, היא מצלצלת לי אשתי. אומרת לה, תשמעי, צריכה לספר לה, אבל אשתי סיפרתי לה את זה, אז היא אומרת, כן, בעלי אמר לי, וזה, אז היא אומרת, אני רוצה להגיד לך משהו, אף אחד בעולם לא היה שם אליי פאה. היא אומרת, אבל אני הולכת איתך לקנות פאה. הלכו, קנו פאה. הרב יוסי אומר, אתה לא יודע עכשיו איזה משפחה הצלת, הוא אומר לי ככה, הוא אחר כך סיפר לי, הוא מפורסם, היא, אני לא יודע, היא גם כן באה מבית מיוחד, לא יודע. בקיצור,
ברוך השם. ברוך השם. יש לך כוח שכנוע. לא צריך כוח שכנוע, צריך דברים שיוצאים מן הלב. את יודעת, הרבי תמיד היה אומר שמישהו מדבר משהו, אז הדברים צריכים לצאת מהלב. ואם הדברים יוצאים מהלב, הם נכנסים ללב. איך והרבי, יש לו סיפורים. אותי זה נורא מרגש. תמיד, לא חושב כמה אני שומעת. איי, איי, איי.